עם שחר בגשם סוחף יצאו 50 המתנחלים מירושלים בכמה שיירות קטנות. הם פנו בדרך המלך היורדת ליריחו. שום מחסום לא עמד בדרכם. תוכנית ההתנחלות נשמרה בסוד כמוס. הכל אורגן כמבצע חשאי. סמוך למעלה האדומים, כ8 קילומטרים מירושלים, במקום בו מתבצעות עבודות הכשרת השטח, סטו המתנחלים ומשאיותיהם מן הכביש וטיפסו על גבעה. כאן כיוונם ראש הקבוצה מנשה בן ארי. מה אתם מתכוונים בדיוק לעשות כאן היום? כאן יקום יישוב יהודי, זהו. עלינו עלייה בלתי חוקית. התכנון היה שזה יהיה ביום ראשון, ואכן כך עלינו, כי ביום ראשון, עד שכל הצבא חוזר מהזה, ועד שגבינו מה היה, ועד זה אנחנו נהיה שם לפחות יום. והייתה שאלה איך נשארים, ואז נשאר שם מבנה אחד, בטרום, כך זה נקרא, עם ארליך, הקבלן ארליך. אני התבקשתי לאחוז בגבעה, אז נדמה לי שמוני או מישהו הכיר מישהו סולל בונה שעבדו שם. הייתי השומר העברי, כן, בהגברות. אני הסעתי אותך לבית הכנסת שהיינו במישור דמים לשמור על בית הכנסת כמה וכמה פעמים עד שאנחנו עלינו. במעלה אדומים כולה היו 36 משפחות. זה כל האימפריה של העיר הגדולה ביהודה ושומרון. 24 בתי אב רצו עיר, ו12 רצו יישוב קהילתי. זה ה-12. זה בגדול, הרוב פה. הקהילה תורכב מדתיים וחילונים, לכל העדות ועולים חדשים. זהו, זה החלום. אישית לא הייתי יוצא למדבר בלי הסעיף הזה. בסוף מעשה מחשבה תחילה. היו שתי הצעות, אני הצעתי את הגבעה הזאת. ספיר, איציק ידידי הטוב, הציע את גבע בנימין. איפה שאדם היה סיור, כמעט כולם בכלל הצביעו שהם בעד הגבעה הזאת. היה לי כבוד גדול להיות בוועדת קליטה הראשונה של הגרעין של מעלה אדומים ב'. זה התחיל בחוגי בית שערכנו בכל מיני מקומות. התחלנו את זה, עוד לא היה מקום מוגדר איפה אנחנו הולכים להיות. אז אני זוכר שהיינו מסתובבים עם מפה, עם קנה מידה מאוד גדול, והיינו שמים אצבע רחבה מאוד על המפה, והיינו אומרים פה באזור הזה אנחנו נקים את היישוב. אחרי שאנשים היו משתתפים בחוג בית והיינו מספרים מה זה הולך להיות, חלק מהאנשים חזרו אלינו, אנחנו ניהלנו רשימות, אני לא יודע איפה הרשימות האלה, ניהלנו רשימות של מי השתתף בחוג בית, אחר כך מתוכם מי פנה לבקש רעיון ולהתקבל. אחר ראשונה, שאני חושב שקלטנו כוועדת קליטה, אני חושב שזה היה או סלאי ונועה או דוד ואביטל, אני לא זוכר את הסדר ביניהם. אחר כך היו פרסו ואנטבי וכל הרחוב. פרסו, אני זוכרת עד היום, אני יכולה להגיד לך מה הם אמרו ברעיון. רמי אמר שהוא מוכן לעבוד בכל דבר, ואורה אמרה ש4 ילדים זה נורא מעט. היה בשלב מסוים, הייתה תחושה של משיכת חבל בין מי שרצה עיר למי שרצה גרעין קהילתי. זה היה נורא מצחיק, משום שאלינו באופן אישי פנו גם מפה וגם מפה. וזה היה מאוד קשה ככה, וההרגשה הזאת שאתה יושב בשמירה ואתה רואה אנשים הולכים ככה בשקט בין הבתים ומגיעים לבית של מוני שיושבים שם על התקנון, של מוני יושבים שם על התקנון, ושחס וחלילה לא יגלו אותנו, וכל דברים כאלה, תחושה כזאת שאנחנו כמו בבני עקיבא במחתרות. ולמה אנחנו התחפשנו בפורים? לעיר וקהילה. וואלה. הייתי להוט לנושא של יישוב קהילתי, נדמה לי מהישיבה הראשונה ועד האחרונה, ולכן אני פה.
ואז פנו אליי כל מיני חברים, ואמרו לי, מה אתה עושה שטויות? הרי אתה תעלה איתם למעלה לשם ויזרקו אותך, אמרתי, חברים יקרים, אלה החברים שלי, איתם אני אהיה, מה שיהיה בכפר זה מה שיהיה איתי, לא כפר, מעלה אדומים ב' וברוך השם. ברוך השם. היינו במישור אדומים ואני הצבעתי בעד עיר. אני... היום אחרי 40 שנה. עמנואל בר-הפטיג בא אליי והוא אמר, ג'ודי בול, יש לנו איזשהו אספה בקשר לעבור לצד שני של הכביש, יישוב קהילתי, והשכן שלי, אנסבכר, שמעון אנסבכר, הוא אמר לי, אני לא מרשה לך ללכת לזה. אני בן אדם מבוגרת, 6 ילדים, אחראית על החיים שלי, מה זה אני לא מרשה לך. דווקא הלכתי לשמוע את זה. הוחלט להקים ישיבת הסדר, למה? כי אנחנו אחראים על ביטחון ישראל, והירדנים התקפו ממזרח והם ינחתו בשומרוני הטוב. לא, זה היה תסריט בפיקוד, דרך אגב, זה היה נכון, זה היה תסריט כזה. ומה, אנחנו נשאר מנגד, אז אנחנו נבנה פה גמר, אני הזכיר את הגמר קודם, ועשינו פה עמדות, אחת שולטת על המעבר הכרחי בוואדי קלט, אחת שולטת שם, וכן הלאה. והכי חשוב זה שנקים ישיבת הסדר, כי אז יהיו לוחמים וטנקים, ותוך 10 דקות עלו לטנקים, ויצרו את האויב. יום אחד אנחנו מקבלים הודעה ששר הביטחון, שמעון פרס, מוכן לפגוש אתכם בגדוד 126, זה איפה שדובדבן היום, בסדר? תבואו ב-10 בבוקר, הוא מחכה לכם שם, בואו למגד, הוא ידבר איתכם. על הישיבת הסדר. היו הכנות קפדניות, עוד פעם, אני אגיד בדיוק מה, ואם נביא לנו ככה, אנחנו היינו ככה וככה וככה. נכנסים, שלום חבר'ה, שבו, מתיישבים, מה שלומכם? טוב. טוב, אז זה מאושר לכם. רגע, שמעון, אנחנו רוצים לנאום, הכנו נאומים, לשכנע אותך. הוא אומר, נבאתם, אבל בסדר, טוב, אני לא ויתר, ברור, בסדר, וגם אני לא, ועוד מישהו דיבר, ואנחנו שכנענו אותו, אחרי שהוא שלנו, שכנענו אותו. היה לך איזה דוד באוסטרליה שהביא לנו בריכת שחייה. גיס. גיס. עכשיו, מה חסר לכם? לא להם כלום. כל המדבר עם כמה קוביות. אני אומר לו, בריכת שחייה. מגיע בדואר כמעט בריכת שחייה. אז המשפחות החילוניות חששו שלא יוכלו ללכת עם מכנסיים קצרים, הבנות, הנשים. והייתה התנגדות בהתחלה קצת לישיבה מהבחינה הזאת, ואחר כך בסיכומו של דבר המשפחות חילוניות, לא יודע כמה, הילדים התחתנו עם הבחורים של הישיבה. הכניסה למישור הייתה תלויה בעבודה במקום, כי בנו את המישור כמחנה עובדים פה. ואנחנו היינו מחנה עובדים, בגלל זה היו מחיצות בין השקוביות, והיה אסור לקלוט אנשים שהם לא עובדים במקום. אז היינו צריכים לקבל אנשים עם תעודות של עבודה במקום. נניח חנוך קוטב, בא בתור גנן ילדים. נכון. ולקחתי אותו למשרד החינוך למטיה שלה המפקחת, והיא כמעט התעלפה, היא אמרה, מה? זה לא היה מים ארוכות ופנם, הוא יהיה גנן, אז זה היה השלב הראשון של הקליטה למישור. ואחר כך היינו ועדת קליטה, מוטי, ננה, זיכרונה לברכה ואני, אחרי שכבר היה גרעין, לקלוט אנשים לגרעין. השיטה הייתה שאנחנו קודם כל פוגשים את האנשים ורואים אם הם מתאימים. זאת אומרת, מתאימים אם הם רוצים יישוב מעורב, אם הם רוצים חינוך שלנו, אם הם משפחות. והדבר השני היה
את מי קולטים קודם, סדר עדיפויות, שזה היה לפי הצרכים של היישוב. למשל, לי הייתה בת 10 שלא היה לה אף חבר, ואז יהודית לץ באה עם בת 10 שלה, ואז הייתה לה חברה. קודם כל, אני לא הבנתי את כל הפוליטיקה, הייתי עולה חדשה, והקשר ראשון שלי עם הקבוצה הזאת הייתה שיש לי 4 בנים, ואמרו לי שיש בחור אחד שהשתחרר מן הצבא, קוראים לו אורי אריאל, והוא צריך להשלים מניין בשבילו, ושהוא ישב על הגבעה איפה שהמחנה הצבאי עכשיו. אחרי זה יורם בא אלינו, הוא אמר שיש קבוצה שרוצים להתיישב במדבר, ורובם בחינוך. וישראל, בעלי הוא היה חשמלאי, ישראל אתה תעשיין, אתה חשמלאי, תחתום פה, לא ידענו מה אנחנו חותמים. אנחנו באמת באנו למישור על תקן של אחות. בתחילת היישוב זה היה 24/7. יכול להיות שהייתי ישנה עם הטלפון ועם בגדים ליד המיטה. מה שאני יכולה להגיד שהעבודה בטיפת חלק שם, במישור, אני הרגשתי שאני עובדת עם המשפחה שלי. זאת אומרת, לא על מנת לקבל פרס. אני לא יודעת אם קיבלתי שם משכורת או משהו, כי זה היה כזה די... נכון, כמו שכולם עושים. ואז גם באו ממצפה יריחו ומהיישוב, וזה היה מין יום כזה של הפנינג כזה, כולם בחוץ עם כל התינוקות. היה לי לעונג, ממש ממש. יש לי זיכרונות, כל מיני זיכרונות, אבל זיכרון אחד קשה לשכוח. היה לי מכולת. יום אחד איתמר נדנד. אז הוא אומר, איתמר, מה אתה רוצה? אז הוא אומר, אותך. וזהו, זה סגר, שבר אותי. שבוע אחרי זה כבר סגרנו את ה... כן? שבוע אחרי זה לא לקח יותר משבוע, לסגור את זה. אנחנו התחתנו במישור. באמת החבר'ה התגייסו גם לעזור, לשים כל מיני לפידים בדרך, כדי שההסעה תדע איך לנסוע, או אנשים שבאו במדבר הגדול הזה של nowhere. באו לחתונה יותר ממה שהזמנו, כי באו כל מיני אנשים סקרנים, בני דודים של ואחים של, מה זה המקום הזה? בענייני חינוך, שנאנה אמרה שהיא מאוד רוצה בית ספר שיהיה עם הילדים שלה, אבל איך עושים את זה? ועמנואל אמר כל הזמן, אני חיה שזה יהיה ממלכתי דתי, ואז באמת שני הצוות האלה הצליחו להתחבר ולדבר איך עושים את זה ביחד, לא איך אחד מוותר לשני, אלא איך הולכים ביחד. אנחנו הבנו מלכתחילה שהמבחן שלנו זה החינוך. אם החינוך לא יהיה יחד, יהיה נימוס של המבוגרים, שכנים טובים, דתיים, חילונים. לא עשינו עסק. כשזה מגיע לעניין החינוך, כאן יש כבר יותר רגישויות. כל הורה בעצם רוצה שהילדים ימשיכו בדרך שלו. זאת אומרת, היה מאוד מאוד קשה לקחת את החזון הנפלא שכולנו האמנו בו, וליצור לזה פרקטיקות בעצם, פרקטיקות של יום. אז היו מתחים אז, אבל היה הפיצוי המאוד מאוד גדול שאני זוכרת, זה היה הפיצוי של הביחד. אני חושב שכן אפשר לדבר על כזה, שבמבט של 40 שנה לאחור, הצלחנו מאוד בחינוך. איך אני יודע? הוקם תיכון. הילדים, הבנים, חוזרים ליישוב הזה, והם יודעים מה יש פה. זה לא שהם לא הבינו, אבל עד כיתה להסביר אותו, מוטי שם אצבע גדולה על מפה של 1.5 מיליון, במידה, הם יודעים, הם היו פה, הם ישבו בכיתה,
מה שאני חושב שלא כך הצלחנו למרות שהתאמצנו ועשינו זה קליטת עלייה. קודם כל הצלחתי שקליטת עלייה, בגלל שהיא בתקנון, תופיע בבסיס התקציב של כפר אדומים. והוספתי שעד שלא תהיה פה גם הגלות של אחינו מאתיופיה, שנה האחרונה נוצר לי קשר עם כ10 משפחות, שהמועד לקלוט אותם קרוב זה האכלוס של נוף בראשית. לפני זה לא יהיה איפה, ולקלוט אותם טוב צריך זמן והשקעה. אז בעזרת השם, בעוד שנתיים העניין הזה ימשיך. ניפגש פעם בעוד 40 שנה. אני שאלתי את מוני, תגיד לי, למתי אנחנו ניכנס לבתי הקבע, ביישוב של הקבע? ובינואר 76, מוני אמר לי, אני מעריך שזה יהיה בתוך 7 שנים. אז אחרי 7 שנים, פחות חודש, נכנסנו לבית שלנו, אז אתה נביא.